אני אקרא מה שכתבתי. הכנס עוסק בשאלת מקומו, ואולי גם מקומו של תסריטאי בחברה הישראלית. אני נודע לאמת, לא הייתי בכלל מודעת לשאלה הזאת בתוך העבודה שלי, ואני ממקדת אותה לשאלת מקומי בקהילה הדתית של החברה הישראלית ולא סתם. התחלנו לכתוב את סוגים שמספר על חבורת רווקים ירושלמים דתייה, כי כל התלמידים של מעלה היו רווקים ירושלמים, או נחרו לירושלים והתהלכו בביצה הרווקית, וכתבנו את מה שאנחנו מכירים, לייזי בגוף ראשון, ואני משמיעה, כי את מעלה התחלתי בתור אימא לשניים וסיימתי בתור אימא לארבעה. המקצוע הזה של תסריטאות מאוד מתאים לי, כי אני יושבת בבית על המחשב ולא מדברת עם אנשים, ועד אני מבשלת ואני אותה ספונג'ה ואני לא צריכה לפגוש בני אדם, וטוב לי בכך. בגלל שיש לי כותרת של דתייה כותבת, אין הרבה כמוני, אז הגיעו אליי דברים משונים לחלוטין. אני כבר כותבת כמה שנים לאישה חרדית, שכל פעם שצריכה לחתן בת, אז אני כותבת לה תסריט, היא מפיקה אותו, מביימת אותו, מפיצה אותו, מקרינה אותו, ובכסף היא קונה את הדירה. ואז כשאני קובלת את הטלפון הבא, אני יודעת שהיא מצאה שידור חדש, ואני צריכה לכתוב. למשל, יונתן ארוך, המפיק המופלא שלנו, אמר, תקשיבו, יש לכם חומר, אל תכתבו סרט, תכתבו סדרה, כי יש לכם כל כך הרבה סיפורים, כי ישבנו אצלו בסלון, וסיפרנו לו, אז הוא אמר, יאללה, תכתבו סדרה, אמרנו לו, יופי, ואז ירדנו לאוטו ונסענו לירושלים, וכל הדרך הביתה אמרנו, איך כותבים סדרה, איך ממלאים, איך נכתוב סדרה. וישבנו בבית וניסינו לכתוב, וכל אחד סיפר על משהו שמע מעבר. וכל פעם שהצלחנו לכתוב עוד פרק, היינו עמומים ושמחים, וכשיס אמרו לנו, אנחנו הולכים להפיק אתכם, אז זה היה אושר גדול, אבל לא באמת הבנתי שזה עומד לקרות. ואז קיבלתי יום אחד טלפון מאוד נמרץ שאמר, אל תעיזי להתראיין בלי היחסי ציבור של יס. ואז הבנתי שהולכים לראיין אותי ושאני הולכת לעשות סדרה, וזה היה מדהים. ואחר כך התחלנו לקוות שאולי מישהו גם יצפה בה. סוגים אותה לשידור בערוץ צדדי בתוך השידורים של יס, בתוך שנייה קמה שערה אדירה אצלנו במגזרנו. סיפקנו נושאי שיחה בכל ארוחת שבת במשך חודשים, הזמנו פאנלים של בתי כנסת, ערבי שיחה בכל קהילה, טוקבקיסטים בכל אתר דתי מקובל על פני האדמה, אנחנו הזמנו אותם, דיונים וביקורות, וזה אמת וזה לא אמת, והאם בשבת מותר לעשות ככה, וזה נכון שהוא ברך בצורה כזאת ולא אחרת, כל פרט הלכתי שטעינו בו, הטוקבקים הגיעו, שלא לדבר על התוכן הכללי. כדרכי קלטתי את העניין ואת השערה באיחור רב. יש גינה גדולה ליד הבית שלי, ואני הולכת, והגינה מלאה באנשים והילדים שלהם בשבת בצהריים, ויש מבטים. ואז אמרתי, זה לא הגיוני, נמשכתי ללכת ואני שומעת לי חששים. ואז אמרתי לעצמי, תפסיקי, את בעלת גאווה, הם לא מסתכלים עלייך. יש שם כלב שזורקים בפריסי, יש כלב קבוע כל שבת, הוא עושה תרגילים והדתיים באים עוד כלב, הם מסתכלים עליו. ואז הלכתי ופגשתי חבר עם התינוק שלו, פתאום הוא קם וניגש אליי ואמר לחבורתו מהבית כנסת שלו שישבו על הדשא, זאת חווה, היא כותבת בסרוגים, והיא חברה שלי. ושדרגתי, ואז אנשים ניגשו, לחצו ידיים, ולקחו אותי הצידה, ובחורה אחת אמרה, עכשיו ההורים שלי סוף כל סוף מבינים, ובחור אחר ניגש הצידה ואמר, אני צריך לדבר איתך על ירושלמיות ועל דייטים כי זה נורא. והבנתי שאנשים מזדהים עם הסדרה ושמחתי. ומשהו קרה בציבור שלנו, יש לנו מסלול מאוד קבוע, אנחנו הולכים לגן דתי ואחר כך ליסודי דתי ואחר כך לתיכון דתי או לאולפנה או לישיבה, סליחה, לא תיכון. אולפנה וישיבה, ואחר כך הולכים לשירות לאומי או לשירות בעזר, אחר כך אנחנו מתחתנים ואנחנו מתפללים לילד, ואני הלכתי במסלול הזה, הרי אני תוצר, אבל משהו קורה לאחרונה, נאמר בעשר שנים האחרונות, ואנשים לא מתחתנים. והם מגיעים לגיל 30 והם לא מתחתנים, וזה לא סתם, יש איזה שאלות ותשובות לרבנים, ויש דיונים ומתכנסים, והכינויים הם אובדן דור, וזה ישר מתקשר גם למקום של חטא ומצווה, זה לא סתם, זה הדור שלנו מאבד את הילדים, וללדת ילדים זאת מצווה, וזה לא קורה.
ובגלל שבקהילה שלנו משם התחלנו, הסרט שלנו התחיל משמחת תורה, ושמחת תורה עוקדים עד אין סוף עם ספרי התורה, ועושים את זה בגיל 16 בטירוף בבני עקיבא, הבנות והבנים, ואחר כך כשיש ילד אז הוא על הכתפיים ויש לו את הדגל שולחים בגן, ועוקדים איתו, עוקדים איתו, ובאמצע הרווח היה נורא קטן בין גיל 16 לבין להיות עם ילד, ופתאום עכשיו יש חבר בגיל 30, ואין להם ילד על הכתפיים, ואין להם כוח לרקוד כבר כל כך הרבה, ואין להם מה לעשות בבית כנסת. פשוט אין בית כנסת שמביאים רווקייה דתית שרוצה לשמוח ולרקוד בשמחת תורה, אבל פחות זמן, למשל. והאנשים האלה עד עד יוצרים לעצמם חברה אלטרנטיבית. בתי כנסת שמקבצים רווקים, סעודות שבת ביחד, תמיכה הדדית, ופחות ופחות חוזרים הביתה, כי כל פעם סיפרה לי חברה שהייתה בראש השנה, היא נאלצה לחזור הביתה להורים, ויושבים בבית הכנסת הרבה מאוד שעות, ובסוף התפילה כולם יוצאים, וכל מי שעברה לידה אמרה לה, שתהיה לך שנה טובה. זה היה ברור שאולי תתחתני הפעם, והיא לא רוצה לחזור יותר, ועליהם כתבנו. אבל דתי באשר הוא דתי, הוא נציג מגזר. והוא אף פעם לא לבד, הוא חלק מה. רוב הזמן אנחנו משתדלים ליחצן את התורה ואת ההלכה, רוב הזמן בגאווה, לפעמים בחוסר נוחות. ועכשיו כתבתי יצירה, הייתי שותפה ביצירה, ואיתי יעל רובינשטיין שיושבת שם וכתבת איתנו, והיא הציגה חסרונות של המערכת שלנו. וכשהמערכת שומעה את זה, היא חטפה קריזה. והתחילו לכעוס ולשאול איך יכולת, ולמה סיפרת להם, ועכשיו הם ידעו. הם ידעו, אישה טובה וחכמה בשכונה שלי, והיא ממש ידידתי אמרה לי, אני לא יכולה להגיד אותה בלי המבטא, את יצרת עולם בלי עמוד שדורה דתי, והרסת לכל הנוער את החיים. והיא מקסימה, זה מה שהיא אמרה, והיא אמרה, ילדים שומעים, מתביישים להגיד שהם גורים בקרצות. וזה הרגשה מאוד קשה, כי חשבתי שכתבתי, כתבנו בטוב ובאהבה, כי אנחנו באמת אוהבים, אבל אני חשפתי ברבים את כלונה של החברה שלי. יש בה רווקים, יש בה רווקים שנוגעים לפעמים בבנות, בבנות ובבנים. יש בה אחד שמקלל, ואחד שמשקר, ולא כל הזמן. כמעט אף פעם לא, אבל כן, לפעמים כן. ובאמצע סימפוזיון רב משתתפים קמה אישה נעימה, וקראה אליי, מי הרשה לך לצלם במקווה? את חילול השם, את עשית חילול השם. ושאלתי את עצמי, את הסרטאית חילונית, אי פעם הוא אשמע בחילול השם, או בחילול מגזר חילוני, או אם יש בכלל כזה דבר, והתחלתי להבין את מיקומי כתסריטאית בחברה שאני בוחרת בה באושר. ואם יודע על האמת, מאוד מאוד כתבתי עם אג'נדה, ומאוד השתדלתי להוציא את המגזר שלי טוב ומיטיב, ומאוד נלחמתי על כל סיפור, והטלתי וטו כשהיו דברים שפשוט צמררו אותי מדי ולא יכולתי. וגם הדברים שכתבנו ולייזי אחר כך ביים, הבהרנו על הסט שזה סט דתי. יש צניעות, אין ניבול פה, אין חשיפה של גוף, אולי קצת של נשמה, והשם נוכח על הסט. ולאיזה היה מתקשר בערב, הוא אומר, חבר, היום היה קידוש השם, היום היה קידוש השם על הסט. וזאת הייתה, זה דיבור יומיומי, זה לא ככה הרגשנו וככה הלכנו על זה, והשחקנים עד היום עונים לנו במושגים האלה וצוחקים, אבל באמת, זה מה שרצינו לעשות, וחלק מהקהל המיידי שלנו חשב בדיוק את אותו הדבר, אבל חלק חושב לגמרי אחרת, כי הציבור הדתי אחרי הכל עדיין קולקטיב מתגונן, הוא עדיין מחפש להציג פנים טובות ומושלמות, ואני סדקתי את השלמות. אז מה מקומי כיוצרת דתייה? אני הרבה יותר מודעת לעובדה שגם לסדרונת טלוויזיה יש אפקט מדהים. בשבילי, אמרנו שאולי חילונים נהנו מהסדרה, אנחנו לא בטוחים כי אני לא נפגשתי אתכם בבית כנסת, אבל דתיים היו בטירוף. אבל אני לא אפסיק, כי כל כך אני שמחה להיות תסריטאית ולכתוב, ומה שיקרה יקרה.